כבר בטיולים שנתיים. המור רוכב על גמל. גמל מסכן? לפי ה... המשקל? היה לנו איזה גמל, כשהיינו בסהרה, אז היה איזה חמור שלא רצה לקום. גמל. אז הוא אומר, הוא עייף, הוא לא רוצה לעבוד היום. עכשיו אתה רואה את האנטנה למעלה? כן. זה הצירה הבאה שלנו, זה הר יואש, 725 מטרים, יש שם גוף, ובעולם הזה. אוקיי, אז מה שאנחנו דיברנו, זה המכתשון הקטן הזה, תבינו דבר פשוט, זה הר שקרס אל תוך עצמו, פשוט התרסק פנימה, ויצר איזשהו מכתשון, הגבעה הזאת, זה בעצם הייתה פסגתו של ההר, והצל ההר... אתה תוקע מפני מסטריק, מחזיק שנים. Supper. Huh?
בסהרה למשל, אנחנו יוצאים ב-4 לפנות בוקר, בפול סהרה, להבדל להיות בסביבה שם. והם נוסעים עם הג'יפים, הם מקפיצים, אתה יודע מה? גששים, אתה יודע גשש. אתה יודע, שטח פתוח, ענק, הם רק מקפיצים. זה אלה מנירות שהתעברו לפה, לא? פינו אותם לפה. כן, פינו אותם לפה. לא יפריעו לאידיליה. יאללה, אמרה שוש. זה הסיפור, זה השחזור של דרך אגב. תיכון, בית ספר תיכון בעצם שחזר. גולד ווטר משחזר את זה כל שנה. זה מוזר שיש נהג כמו ג'יפים השנה. This is reconstruction of Concord of Eilat. Dolfina. You don't hear me. You don't listen to me. Oh. Yeah, well,